שלום, אנחנו חזרנו אליכם, אנחנו בפרק האחרון של העונה הראשונה של משהו נורמלי במיינקראפט. אנחנו נסיים את הפרק שלנו בקרב. אנחנו עכשיו עדיין צריכים לעשות דברים בשביל לעזור אותם. כן, אני צריך רק עוד שתי אור כדי להשלים את החולצה, ואז נתתי לך את השתי אור. נעבוד ביחד. לא, אני צריך עוד שתיים. ואז אני ועיניו נעבוד ביחד ונהרוג ילדים, ואחר כך כמעט לא, אנחנו לא נהרוג ילדים, אנחנו נילחם אחד בשני. כן, בדיוק. איך נהרוג אנשים? זה לא כן, כי אני אחשב גם את החרב שלי, סבבה? אתה יכול לחשב, מה שבא לך. זה שלך. טוב, נו, אני חייב להשיג עוד פרות. מה יש לך? זה מטומטם. אני חייב עוד XP. נו, פרות. ילדים, אתם לא יודעים מה שעומר לא יודע. אתם יודעים מה שעומר לא יודע. אני שומע הכל. עכשיו, לא משנה, לא אמרתי כלום. עכשיו? כן, אמרת עכשיו. עכשיו אני הולך להפליץ. רציתי לספר להם סוד פרה. אחר. חייב להרוג אותי. חייב. לא. אם מישהו שאנחנו מכירים צופה בנו, תספרו לחברים שלכם, או פשוט תעשו לייק עם מישהו, חבר שלנו, או מישהו. נו, למה אני מדלג על השתיים? תודה לי. אוף, לא קיבלתי אור. לא. הנה, עוד 3 פרות. הם חייבות להביא לי איזה עוד 2 אור. תמותו, יא פרות בכור. אלא אם כן אף אחד מאיתם לא יביא. לא, קיבלתי 7. יופי, עכשיו יש לי 7. עכשיו אני צריך רק עוד 1. פרה. יופי, אני הולך להכין חליפה. ומה חשבת את החרב שלך? 2. ואני יכול לחשב ביותר. אני לא רוצה. אני רוצה לשמור בשביל לחשב דברים אחרים. נראה לי לא צריך חליפה שלמה מחושבת. אתה רוצה אור? יש לי עוד אור אחד. אני לא צריך 6. חישבתי את החרב שלי ב6. יפה. סחטן. יאללה, בוא נתחיל בקרב. יש לי לא, אבל אני צריך לחשב את כל... בסדר, בוא נתחיל. לא חייב לחשב את כל החליפה. בסדר, תודה. בוא, חפש אותי. אוקיי, רגע. אוקיי, אני בא. איפה אתה? צריך לחפש אותי. הנה אתה! הנה, אני מאחוריך. אוקיי, אז בוא נלך למקום... דקה, בוא נלך למקום שאף אחד לא שם. תהיה מוכן לקפוץ. מישהו זורק חליפה שלמה, חייב לקחת אותה. של מה? של אור? כן! מחושפת? כן, אני יכול להביא לך. מה? למה שתביא לי? כי אני רוצה. טוב, זה מה שאתה רוצה. ויש לי מספיק לחליפה שלמה בשביל ילד אחד. מה? איך הרביצו לי? הרביצו לי! לא, אני מת! לא! הרביצו לי איכשהו! והרביצו לי והפילו אותי, אני מת! זהו, הכל נהרס לי. יש לי חליפה בשבילך! אבל אין לך חץ בקשת. אין לי... חרא. יש לי חץ בקשת. אבל זה... חרא דבר. איך זה עושה? כאילו, מה חרא זה רוצה? איפה אתה? אני צריך חליפה. סקול יש לי חליפה! איך? זה שלך. לא, יש לי חליפה בשבילך. אוקיי, אז תביא לי בבקפה. אז בוא נלך למקום הסודי. טוב, לקרפטים טייבל עכשיו, כי אני באמת צריך לא, יש שם מלא ילדים. יש אחד שהוא תקוע. כן, צודק. טוב, אני זורק לך. ככה, כן. כאן, ככה. כל כך הרבה ילדים, נכון? רק אתה. איך יש לך... למה אתה נותן לי את החרב שלך מחושפת? כי חשבתי אותה ב6, היא תהיה לך. תודה. אז מה יש לך? חייב לירה. לא, אני חייב לקחת משהו חדש.
תיקח גם אתה חרביים, ככה שזה יהיה הוגן. אוקיי. אם יש לך בכלל. כן. יופי. אוקיי. אוי, אבל אין לי חצים לחץ וקשת. יש לי קצת. עזוב. איך נפלתי? מה? לאף אחד זה לא קורה, רק לי זה קורה. מה, כאילו, יש לי לאגים אסורים? איפה אתה? אני פה. קיקי, בוא, אני רוצה להביא לך. מה? בוא, אני רוצה להביא לך חצים. עזוב, לא משנה. אוקיי, רגע, אני שם חליפה מאור אחרת. בוא. רגע, אני שם חליפה מאור בתוך התיבה. טוב, זרקו 3 חליפות מאור. אני מאחוריך. אוקיי. ממש מאחוריך. אני רואה אותך. בוא לפרות. לא, עזוב. למה פרות? לא. יש שם מישהו עם דיימון. איפה אתה? בוא אליי. אני רואה אותך. בוא אליי. איפה? חכה, אני אוכל. אמרו, אתה שמעת הסיפור? יפה פעם חטפה כאפה? כן. טוב, וכבר אל תילחם עדיין. צריך להגיד את הספירה. תעמוד כאן, אוקיי, תעזור. 3, 2, 1. קרב הגורלי! יש! אני הטוב בינינו. איך הרגת? טוב, תביא לי את הדברים. לא. תזכיר לי איפה זה היה? זה היה ליד הפרות, אני זוכר לך. כן. אני אראה אותך גם בחלום. אנחנו הנה, זה. הופה, איפה אתה? הנה, בוא. תן לי את החרב האיירון שלי, אבל את החרב האיירון שלי. אז זה שיש עליה 8.5. אני רואה, אין, זה. קח מתנה ממני. רגע, אני קוברת, אבל אין לי חיים. תהרוג אותי שנייה. לא, אני תאכל אוכל ואני... למה זרקת את זה? לא, אל תיקח אותה. נזרוק שאם מישהו יצטרך, שיקח. אבל אין לי... טוב, נחכה קצת. אם אתה רוצה, פשוט תהרוג אותי ודי. לא בא לי. יצא מהר, לא בא לי. טוב, במילא אנחנו הולכים להילחם, אז מה אכפת לי? אולי אני. זה יהיה הקרב האחרון, ואז נסיים את כל העונה הראשונה שלנו, ונעשה את העונה השנייה. אבל... אוקיי, עומר, תהיה מוכן. בספירה שלי. 1, 2, 3, לא! אין לי חיים! אז בן אחד. כמה יש לך? הגיע לך. זה. יש לי 2.5. למה אמרת להילחם? צחקתי ואז אמרתי ממש מהר. לכם פוס. לא, גם אני צריך אוכל. לקחת לי את האוכל שהיה לי. קח. יש לי סטאק שלם. כן, כי זה היה האוכל שלי. לא. כן. לא. האוכל שלי היה סטאק שלם. תיזהר, מישהו בא. בטוח? אוקיי, עכשיו אנחנו לא נלחמים אחד על השני, אנחנו... קח את החרבות. בוא נילחם עם מישהו, בוא. איפה? הנה אתה, חכה לי. לא בא לי. חכה לי. לא בא לי. מעצבן. לא בא לי. לא בא לי. בוא. חכה, אני אוכל. יותר אבא, שונא אותך יותר. תמיד שנאתי אותך יותר. לעזאזל מלא דיימונדים, עוף אחורה מיד. ברח מהר, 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 אתה בטוח? מהר, כן. מהר, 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 טוס לאט. נו, תהרוג אותי ודי, אין לי כוח לחכות לחיים שלי. תמות, אדם, תמות. קח לי את הדברים ועוד שנייה תביא לי, שנייה אני בא. מישהו. ברח.